שכל מה שאתה יודע על המציאות מבוסס, אחד מהדברים שהוא מבוסס עליהם זה על חושים. עכשיו אם אתה שואל את עצמך, האם יש פה, אין פה תמונה, אם אתה באמת שואל את השאלה הזאת, זה כאילו בעצם לשאול האם מה שאני רואה זה באמת ככה. אז זה כאילו לא רק על התמונה, אתה שואל אם יש פה, אין פה תמונה, זה בעצם לשאול אם אני פה בכלל. אולי אין לי יד. אתה מזעזע את כל הכלים. להגיד אם יש פה, אין פה תמונה, זה כמו לשאול אם יש לי יד או אין לי יד. אולי אין לי ראש. כאילו זה... עכשיו, אם אתה שואל את זה כשאלה תיאורטית, אז זה תיאורטית. אבל אם אתה באמת שואל את השאלה, אתה אמור לחוות את זה, להסתחרר, ולהגיד יותר מזה. ואם אתה, וכשבן אדם ישאל את עצמו מי אמר שאו שיש או שאין, אם הוא יחווה את זה, אז הוא לא רק יסתחרר, זה יותר גרוע. זה משהו יותר גרוע. עוד פעם, בן אדם אומר, אני מבין שאו שיש, לא, כשהוא ישאל את זה בלב שלם, הוא יסיים את המשחק. אני אומר, לפני הלב שלם, עצם זה שאתה בכלל תתחיל לחשוב ברצינות על האופציה שאולי יש ואין זה אותו דבר, כאילו, זה מה זה, זה מלחיץ, כאילו, הכי מלחיץ שיש. זה מלחיץ, אתה פתאום יכול לקבל כאבי ראש, התקף לב, לא יודע, כל מיני תופעות. למה? כי זה כאילו, כי אם אתה תחשוב רגע ברצינות, אולי אין הבדל בין יש לאין, אז זה כאילו כמו למחוק לעצמך את כל מה שאתה יודע מהראש. זה כאילו את כל מה שאתה יודע, אני לעשות דילית. כאילו לעשות דילית לעצמך. זה טוב. אבל יש פרספקטיבה שאפשר להסביר למה יש... עכשיו, זה חוויות... זה חוויות שאפשר לחוות אותן בלי לקחת סמים. כן, בלי לקחת סמים. לא צריך סמים, אפשר לחוות את זה בלי סמים. אבל יש פרספקטיבה, אתה יכול להסביר למה יש מהן אותו דבר בצורה פשוטה. מה? יש פרספקטיבה... זה נושא אחר עכשיו, נכון? כן, לא. אתה מכיר נושא שהוא לא נושא אחר? גם לא, נכון? יפה. אז באופן יחסי זה נושא אחר. אוקיי. אתם הבנתם? מה אתה הבנת? אפשר גם להעלות נקודה שקשורה לזה. ברור שהיא קשורה לזה. לא, אם אפשר כאילו להוסיף. נגיד בהקשר לנושא הקודם. מה הבנת מזה קודם? מה אכפת לי מהקודם? מה עכשיו הבנת? כשאתה עכשיו עולה לרכבת, ומגיע מולך הפקח, שבודק כרטיסים, ואתה שואל את עצמך, רגע, יש לי כרטיס או אין לי כרטיס? איפה הכרטיס? איפה הכרטיס? אתה מחפש אותו, אתה לא מוצא אותו. אתה אומר, רגע, איפה, איפה? יש או אין? אתה מרגיש את השאלה. יש או אין כרטיס, זו שאלה ממשית, עם תחושה, לא רק שאלה תיאורטית. Okay. אני אומר, גם כשאתה שואל את השאלות האלה, אתה צריך להרגיש את השאלה. יש או אין, אולי אין הבדל, זה ממשי. אם אתה שואל את זה תיאורטית, אז אתה גם לא מרגיש את זה. לדבר על סוג של מודעות או נוכחות לפעולה שאתה מבצע אותה, או לשאלה שאתה שואל. אני לא אוהב מילים, אני לא אוהב מודעות, נוכחות, לא רוצה עוד מילים, אל תוסיף לי עוד מילים. תרגיש את זה. כמו שאתה שואל את עצמך שאתה רעב, מה יש לאכול? ואומרים לך אין לאכול, ואתה נלחץ מזה שאין ולא יש. למה אתה לא אוהב את המילים האלה? כי זה עוד מילים. טוב, בוא לא נ... זה... עוד מילים, מרגיש, אני אומר, נתתי לך דוגמה, כמו שאתה מרגיש, ממשי, נגיד, אומרים לך, נגיד, יש לך או אין לך, שזה ירגיש לך אותו דבר, נגיד. כאילו, בכל מקרה, אני מסביר אותם, לשאול מי אמר שיש הבדל בין יש לאין, לשאול מי אמר שיש הבדל בין יש לאין, זו שאלה תיאורטית פילוסופית. אם אתה באמת, אם אתה תשאל ואתה תבין מה שאלת, אתה אמור לקבל סחרחורת, כאב ראש, הרבה תופעות. אבל זה סוג של נס, זה לא משהו שאתה עושה את זה. אבל זה עוד פעם דיון אחר, נכון? לא, אתה אומר, אם אתה... אבל זה עוד פעם דיון אחר. אז אני שואל... תגיד לי, למה אתה אומר אתה? אולי אין הבדל בין אתה אלא אתה. לא, אתה אומר, אם אתה תעשה את זה ביותר ברגש, או שתרגיש את השאלה, אז אתה תחווה את זה יותר... האם זה תלוי בך אם אתה תחווה את זה או לא, זה שאלה אחרת. אני רק מסביר שאם אתה תשאל... לא, כי אני רוצה לדעת איך לעשות את זה. ואין אפשרות לעשות את זה. אז למה אתה אומר לעשות את זה? אני אומר, אם תקרא לך, תדע שאתה בדרך הנכונה. זה מה שאני אמרתי. אוקיי, בסדר. אני רק מסביר שהרבה פעמים בן אדם שואל את השאלות, והוא לא חווה שום תופעה. אז עכשיו, זה לא אומר שאתה אמור לנסות להלחיץ את עצמך, כן? אז תגיד, טוב, טוב, עכשיו אני אמור לעשות לעצמי סחרחורת כדי לחשוב ששאלתי את השאלה נכון. זה לא הכוונה. אם תשאל את השאלה נכון, אתה תנסה להירגע. ואם במקרה השאלה תלחיץ אותך, סימן ששאלת אותה נכון. אם אתה תשאל אותה עד הסוף, היא גם לא תלחיץ אותך, כי אתה לא יודע מה זה לחץ בכלל. טוב, את זה סגרנו. רגע, לא, אני יש לי נקודה, רוצה לחדד. לא, באמת. אין בעיה. קשור לנושא הכל, זה מה שאתה צריך לשאול גם. בוא נראה אם אני עכשיו, זה קשור, נתן חיים ולא. הלאה. זה עדיף אחר. נו? מה שאתה צריך לשאול. אז מה שנגיד בהקשר לנושא הקודם, אני כאילו
מתעלם או חוקר או... אני דיברתי פה רק על היבט אחד, על היבט עד כמה החקירה משפיעה על התחושות הפיזיות שלך. נכון, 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 זה אפשר להיבט הזה. אז מה שאני רוצה לשאול בהקשר הזה, האם זה מוכרח שזה ישבש לי את התפקוד היומיומי, או אם זה לא מוכרח, לכאורה זה מוכרח שישבש, שחלק מהתהליך הוא שימוש... האם אתה רוצה... שני רגעים. כן. לכאורה זה כן ישבש לי, כאילו אני, הרי אני פועל בתוך שאני... מותר שאני בטוח בזה שהזיכרון שלי הוא... אני מאמין לזיכרון שלי, אם לא, על סמך זה אני פועל. האם החקירות האלו עשויים בהכרח לשבש לי? ואם לא ישבשו לי, הסימן שאני לא באמת שאלתי, או זה תהליכה של העניין, צד שני של העניין, האם באמת יש איזשהו לעבור את התהליך הזה, כאילו בלי לשבש את התפקוד היומיומי? האם יש... הבנתם את שתי השאלות שלו? זו אותה שאלה. לא, כן. שני היבטים. הוא שואל היבט אחד, האם, רגע, אז מה זה אומר? שזה חייב לשבש לי את המהלך? כי אם אני באמת אשאל האם החושים צודקים או לא, אז אני באמת המובן אמור לחוות את זה, אז ממילא אני גם אמור לשבש לי את החיים, ובצד שני גם אי אפשר לדלג על השיעה לזה, נכון? זו השאלה? כן. יפה. התשובה היא כזאת, אתה רוצה, בסופו של דבר, שתהיה לך תחושה, שתרגיש אותה, שהיא תשבש לך את תחושות הרעות, או שאתה רוצה רק שתהיה תחושה כזאת בספר? מה אתה רוצה? לא, אני שואל מהיבט של המנת... אני שאלתי עכשיו שאלה אחרת. כן. אין לי תשובה, אני שואל שאלה אחרת. אתה בסופו של דבר רוצה שיהיה לך איזו תחושה, איזה משהו, נכון? נכון. האם אתה רוצה שהתחושה הזאת תשבש לך את התחושות השליליות וממש תחווה אותה, או שאתה רוצה שאתה תדע שיש תחושה כזאת, ושם תישאר בניירות? מה אתה מעדיף? תשבש לי. יפה. אז אם אתה רוצה שהתחושה הסופית תשבש לך את המערכת, אז צריך שגם בדרך לשבש את המערכת. אבל כתוב לא תטור אחרי לבבכם. מה עכשיו הקשר, נו? אז זה לא ישבש לו, אם הוא לא יטור אחרי לבבכם. אתה הבנת מה אמרתי? אם אתה אומר, אני רוצה לאכול עוגה ממשית, אז אתה צריך להכין אותה בצורה ממשית. אם אתה אומר, מה, אני באמת חייב להכין את העוגה בצורה ממשית, אי אפשר שאני בראש אעשה את החישובים כאילו הכנתי? זה אפשר, אבל אז אתה גם כאילו תאכל את העוגה. אתה לא יכול לאכול אותה באמת. אתה אומר, אני רוצה שהתחושה של השלמות, שהתחושה של האלוהים, להרגיש אותה, שכשיבוא לך תחושה רעה, תבוא תחושה של אני אלוהים, ותיכנס לזה ותנטרל את זה באמת, במוחשי, לא באגדות. נכון? אז אם כדי להגיע לתחושה אני אלוהים צריך להתנתק מהשכל וזה וזה, צריך להרגיש את זה, אין מה לעשות. כי אם אתה רק תקרא על זה בתיאוריות, אז איך תחוש את הסוף? זה ישבש לו יחסית, זה לא לגמרי... שנייה, ולכן, אם אתה רוצה שהתוצאה הסופית תהיה אמיתית, ושהיא ממש תרגיש אותה ותחווה אותה, אז גם הדרך צריך להיות אמיתי להרגיש ולחווה אותו. ולכן, אתה אמור להיות מוכן לשלם את המחיר של שיבוש כל מערכות החיים. אפשר... אני אגיד לך יותר מזה. אם אתה לא תהיה מוכן לשיבוש כל... חלק מההצלחה הסופית הוא בזה שאתה מוכן לשיבוש כל המערכות. כי אם אתה לא תהיה מוכן לשיבוש כל המערכות, אז יש לך מחויב שלא נפטרת ממנו. אז איך תרגיש שאתה משוחרר מהפחד שישתמשו לך המערכות אם אתה לא מוכן שהמערכות ישתמשו? הבנת אותי? ישר באחדות השקרית, כאילו. חלק מלהגיע לסוף במרכאות, זה להגיע למצב שאתה לא מפחד שהמערכות ישתמשו. זה חלק מהכל, מהרעיון. אז אם אתה, אז זאת אומרת שחלק מהתהליך, זה בעצם תהליך שאתה לא מפחד שהמערכות ישתמשו. מי אתה כן מפחד? מה אתה עושה בשביל לא מפחד? אין לזה פתרון. סתם, זה נושא אחר, לא, שנייה, חכה, נושא אחר. עכשיו, זה תשובה לשאלתך הראשונה. האם כששואלים את השאלה, האם החושים צודקים או לא, האם אתה אמור לחוות את זה ברמה שאתה לא תהיה מסוגל ללכת מפה לשם? התשובה היא כן, בהנחה שאתה רוצה שגם התשובה של השאלה הזאת להרגיש אותה. אם אתה רוצה שהתשובה תישאר תיאורטית, אתה גם לא צריך, השאלה גם תשאל תיאורטית. אם אתה אומר אני רוצה שהתשובה שתתקבל בסוף, שהיא תמלא אותי, להרגיש אותה. מה שיהיה יהיה, ואם היא תהרוג אותי, תהרוג אותי, אם היא תחיה אותי, תחיה אותי, אם היא תהפוך אותי לאלוהים, שתהפוך אותי לאלוהים, אני רוצה באמת להרגיש את זה. זה אומר שכשאתה תשאל את עצמך מה האמת, האם באמת החושים שלי צודקים או לא, זה אומר שאתה באמת אמור לחוות, באמת אתה אמור להיות במצב כמו שאתה מטושטש, אתה לא יודע מה החושים אומרים. כי זה אומר שאתה באמת חווית את השאלה, אחרת סתם שאלת. אבל
למה שהוא ירצה להגיד לעצמו, אני רוצה להרגיש את זה? למה שבן אדם יעשה את זה לעצמי? שלא יעשה את זה. אני ממליץ לו שלא יעשה את זה. הוא שאל, מה יקרה אם יעשה? אבל אתה אמרת שבשביל שיגיע לשם, הוא צריך להגיד לעצמו, אני רוצה להרגיש את זה קודם כל, להרגיש. באמת להרגיש. רגע, רגע, מה את הבנת מה שאני אמרתי? הוא מוכן לשלם את המחיר. מה את אמרת מה שהבנתי? מה הבנת מה שאמרתי? אני צריכה להיות מוכנה לשלם את המחיר, אם אני רוצה להגיע לנקודה מסוימת. אם אומרים לך שיש מסלול, שבסופו אתה מרגיש את האלוהים. אומרים לך כזה דבר, שמוע, שמעת, יש מסלול שבסופו אתה מרגיש את האלוהים. אומרים לך, אתה יודע, שלהרגיש את האלוהים, אתה קודם כל צריך להרגיש כאב ברגל, אחר כך כאב באוזן, אחר כך כאב בראש, ואחר כך תרגיש את האלוהים. אז אתה אומר, סליחה, אני יכול לדלג על הכאב בראש ואוזן ברגל? אומרים לך, כן, אבל אז גם האלוהים, גם אתה תהיה תיאורטי. אתה אומר, לא, אני רוצה שהאלוהים יהיה ממשי. עכשיו, אחד אמר, הוא רוצה להרים משקולת של 100 קילו. אמרו לו, אתה רוצה להרים את זה באמת? אז אתה באמת צריך להרים את המשקולת של 20 קילו. אם תגיד מה, אי אפשר, אפשר להרים את מה, אני לא יכול לעשות את התרגילים של ה-20 קילו, 30 קילו, 40 קילו בסימולציה, ואז אני אוכל להרים את ה-100 קילו באמת. אמרו לי, אם אתה רוצה להרים את ה-100 קילו באמת, אז גם את ה-50 קילו אתה צריך להרים באמת. אתה לא יכול לדלג על ה-50 קילו, להגיד לו, אני רוצה את ה-100 קילו שיהיה באמת, אבל ה-50 קילו בלי באמת, בכאילו. אין, אם זה סימולציה, זה סימולציה, אתה לא יכול, אתה תחליט מה אתה רוצה. עכשיו, ואם זה מלחיץ אותך, זה בסדר. לא, אפשר נקודם... רגע, חכה, אבל לא ניתן לך תשובה לשאלה השנייה. השאלה השנייה שלך הייתה, האם אפשר לדלג על כל זה? התשובה היא כן. ואפשר להגיע רק לסוף ולהרגיש את הסוף, התשובה היא כן. עכשיו, במה זה תלוי? אז אני אסביר מה זה תלוי. אם אתה לא שואל את השאלות הנכונות, והסברתי את זה כבר הרבה מאוד פעמים, אם אתה לא שואל את השאלות הנכונות, אז אתה באמת יכול... בוא נגיד את זה אחרת. אם אתה לא שואל את השאלות הנכונות, ואתה שואל אותן באמת, אתה יכול להשתגע. לדוגמה, אם אתה תשאל את עצמך, נגיד, האם החושים שלי צודקים או לא, ואתה תשאל את זה באמת, אתה יכול להשתגע, אוקיי? אבל מה האמת? שזה גם לא השאלה הנכונה בכלל. אם החושים צודקים או לא, זה לא שאלה מעניינת בכלל. האם הרצון צודק או לא, זה לא שאלה מעניינת. מצד האמת, כל השאלות לא מעניינות. יש רק שאלה אחת מעניינת, ואותה אתה צריך לשאול, ולהרגיש אותה, ואם תשאל ותרגיש אותה, סיימת את המשחק ודילגת על כל המסלול בדרך. זאת אומרת, כשהמוח שלך אומר לך, אני רואה פה קיר, אתה לא אמור להגיד לו, מי אמר שיש פה קיר ולהטיל בזה ספק. כי אתה יכול לעשות את זה, אבל מצד האמת זה לא המחויב בשביל להפוך להיות אלוהים לצורך העניין. יש רק דבר אחד, יש רק שאלה אחת שאתה צריך לשאול אותה ולהרגיש אותה בשביל להיות אלוהים. אני אגיד שהמוח שלך אומר לך יש קיר, תגיד לו, אין בעיה, אני מאמין לך שיש קיר. אתה אומר שיש קיר, מאמין לך, מה אכפת לי? בוא נאמין לך שיש קיר. השאלה אחרת, מי אמר שיש הבדל בין יש קיר לאין קיר? רק את זה לשאול, רק את זה לשאול. עכשיו, אם אתה תצליח, כאילו, אם אתה תרגיש את האין הבדל בין יש לאין, אז זה כבר סיימת את המשחק, בכל מקרה. זאת אומרת, יש לנו את השאלה הסופית, המהותית, המחויבת, שהיא, האם יש הבדל בין יש לאין? עכשיו, השאלה הזאת, אם אתה רוצה לחוות את מה שיש אחרי, אתה גם צריך לחוות את השאלה. עכשיו, אם תצליח לחוות את מה ש... אם תצליח לחוות את השאלה, סיימת את המשחק. עצם החוויה של השאלה, האם יש הבדל בין יש לאין, עצם שהצלחת להרגיש את השאלה עצמה, זה עצמו סוף המשחק. כי אם הצלחת להרגיש את השאלה אם יש הבדל בין יש לאין, זה בעצם אומר שאתה לא בטוח אם יש הבדל בין יש לאין, ואז המילה נגמר המשחק. כאילו, הניצחון במשחק תלוי בזה שתצליח להרגיש את השאלה האם יש הבדל בין יש לאין. זאת אומרת, אתה יכול לשאול 1,000 פעמים האם יש הבדל בין יש לאין, אין הבדל בין יש לאין, אני אשאל את זה מלא פעמים, וזה לא ייתן לך כלום. אולי זה ייתן, אולי זה לא ייתן, זה נושא אחר. אבל הניצחון במשחק תלוי בכך שאתה תשאל את עצמך האם יש הבדל בין יש לאין, ואתה תרגיש את השאלה. הרגשת השאלה האם יש הבדל בין יש לאין, היא הדבר היחיד שבו תלוי ניצחון במשחק. עכשיו, מה האמת? שחוץ מזה, שום דבר לא משנה. אתה יכול להטיל ספק בחושים, לא להטיל ספק בחושים, אתה יכול לדמיין שהם נכונים, אתה יכול לדמיין שהם לא נכונים, מה שאתה רוצה לדמיין. עכשיו, אם לא היה לך אותי, אם לא היה לך את מה שאני מלמד, אז מאוד יכול להיות, אז מה היה קורה איתך? אז אפשרות אחת שהיית מחפש את האמת נניח, ואז היית מטיל ספק בחושים. ואז יכול להיות שהיית מטיל ספק בחושים, ולא היית יודע אם יש או אין, נגיד אם החושים צודקים או לא, ואז יכול להיות שהיית נשאר שבו משפזים אותך, יכול להיות.
אפשרות שנייה, באופן יחסי נגיד מה שקרה לי, שאני שאלתי על החושים יש או אין, באמת שאלתי מי אמר יש או אין, אולי אני לא רואה טוב. אוקיי, אבל למזלי, מה שקרה זה שבגלל שחיפשתי את האמת, הבנתי שזה לא השאלה הנכונה ולכן חזרתי אחורה. זאת אומרת, אם לא הייתי שואל את עצמי האם זה באמת, האם באמת זאת השאלה הנכונה? כאילו אם לא הייתי עולה על זה שזה לא השאלה הנכונה, הייתי נכנס עמוק עמוק לתוך השאלה האם החושים נכונים, ואז הייתי נתקע שהמחושים נכונים, ואז הייתי יוצא לא מאמין בחושים, ומשפזים אותי, הייתי מת או משהו כזה, אוקיי? אלא מה, שלמזלי, בזכות רבי נחמן לצורך העניין, שאמרת, חפש את האמת, חפש את האמת, חפש את האמת, אוקיי? בזכותו אמרתי, רגע, מה, באמת, באמת זה משנה אם חושים נכונים או לא? מה זה משנה אם נכונים או לא? גם אם נכונים, גם לא נכונים, בכל מקרה אני תקוע עם חיסרון. משהו מעין זה, אוקיי? ולכן, ברגע שהמוח שלי אמר, האם החושים נכונים או לא, אוקיי, אז חוויתי את זה וכולי וכולי, אבל לפני שנכנסתי לזה יותר מדי, כבר אמרתי, רגע, זה לא הדלת הנכונה, יש דלת אחרת. אז אמרתי, טוב, אין בה, אני אמשיך להאמין לחושים, ואני אשאל שאלה אחרת. אתם מבינים את הכוונה? אז המשכתי להאמין לחושים, אבל שאלתי שאלה אחרת. מבין? אז מה שאני מסביר לך פה, ומהי השאלה האחרת. זאת אומרת, לצורך העניין, אתה יכול לוותר על כל השאלות. תאמין לכל מה שהמוח שלך אומר, לכל תאמין, אומר לך, יש פה קיר, יש קיר, תזוז, תזוז, אתה רוצה לאכול תאכל, רוצה לשתות, זה מה שאתה אומר לך תעשה. רק דבר אחד תשאל, מי אמר שיש הבדל בין יש לאין? עכשיו, זה הדבר היחיד, שאם תצליח להרגיש, אם לא תרגיש אותו, בכל מקרה לא השתגעת, ואם תרגיש אותו, אז בכל מקרה סיימת את המשחק. הבנת? כן. מה הבנת? מה שמחויב, השאלה המחויבת, כאילו, השאלה החשובה, זה שאלת ההבחנה בין היש לאין. אבל שאר השאלות, הן לא מחויבות מצד ההבנה של המציאות האובייקטיבית. עכשיו, אם אני חוקר שאלות אחרות, אז יש מצב שאני, נגיד, אשתגע או משהו כזה, לשבש לי בתפקוד וכדומה. ואני נכנס להם עמוק יותר. כן. זאת אומרת, גם אם מצד שני, אם אני נגיע אפילו פורץ אותם, אז זה לא מגיע באמת. אני לא נפטר מהחיסרון באמת. נכון. אתה יכול לחשוב שנפטרת מהחיסרון, אבל לא מעדיף לך מהחיסרון. אבל מה שאני רוצה לשאול, אבל אני לא מבין, אני כאילו אומר לעצמי, אם אני לא יודע להטיל ספק נגיד בזיכרון או בחושים, אז מה, כאילו, היש בהם זה מבחינתי כאילו דבר קשה. הרבה יותר קשה. כאילו מה, זה... אין לי אחיזה, כאילו, אני צריך אחיזם ש... אני מבין את השאלה הזאת, אבל יש פה בשורה יותר רע, שגם אם, שבגלל שלהבדיל בין יש לאין זה כל כך קשה, גם אם אתה תצליח להטיל ספק בהכל, בין שבין לא תצליח להטיל ספק. הבנת? לכן אני אומר לך, לך שער אליו. לא תשתגע. כאילו, המשקולת הסופית, לא משנה כמה תתרגל קודם, בכל מקרה לא תוכל להרים אותה. לכן עדיף שתתחיל להרים רק אותה. אבל זה שאתה נותן לנו את הקיצור דרך, זה לא... זה דופק את כל המערכת. לא, זה לא מפריע לי להגיע בעצם, אני לא צריכה לעשות. זה שאני מוכר לך מנורה, זה מפריע לך שיהיה לך חשמל? לא עדיף שתייצרי את המנורה לבד? יכול לדעת, כי זה לא... למה? זה שמישהו מוכר לך מנורה, זה מונע ממך להשיה לך חשמל בבית? אולי הוא צריך להגיד לך איך מרכיבים את המנורה לבד? לא. לא אמור לגרום. לא. אם מישהו נותן לך מיליון דולר, אז אני שלא השתגעת. אם מישהו נותן לך מיליון דולר, הוא אומר לך, תעבדי ויהיה לך מיליון דולר. אז זה שהוא נתן לך מתנה, זה... יפה, זה הכל. ככה שיהיה. אבל הוא מהצד שלו לא הגיע לשאלה הזאת. כלומר, יש, מבחינתו, הוא חושב שאולי זו שאלה אחרת יכול להיות. אבל שהוא כן צריך לעבור את הדרך שאתה עברת, לעבור את השאלות הלא נכונות שהוא הגיע למסקנה. תקשיב, יכולים להיות הרבה דברים. בהנחה. שהוא, אני, תראה, יכול להיות הרבה דברים, יכול להיות שתנסה את מה שאני אומר וזה לא יעבוד לך, ואז תצליח להטיל ספק בחושים, אם תצליח להטיל ספק בחושים, תיגאל, אולי, לא יודע, יכול להיות, אוקיי? כל הסיפור הוא שונה, בגלל שאתה לומד ממני, במרכאות או לא במרכאות, לכן אני אומר לך, בוא תנסה קודם את הדרך שלי. אני אומר לך, תקשיב, אם תבדוק זה, זה יעבוד לך. אם תנסה את זה וזה לא יעבוד, נדבר. אני אומר לך, שאם תנסה את זה, זה יעבוד ולא תצטרך שום דרך נוספת. אתה למדת את התשובה. אבל גם בדרך שלך, אתה אפילו טוען שאתה צריך לשאול את זה מכל... השאלה צריכה למלא אותך לחלוטין. אני אומר, אז כדי לשאול את השאלה הזאת באופן מלא, צריך להבין שזאת השאלה, ולא שאלות שהאנרגיה לא תהיה שאלות אחרות. אז הנה, אז אני מסביר לך פה. אבל אני צריך להאמין לך, אני רוצה לדעת באמת שזאת השאלה. אבל אני מסביר לך גם תהיגרון למה זאת השאלה.
אני מסביר לך גם את ההיגיון, למה זאת השאלה? מה ההיגיון? כי רק השאלה אם יש הבדל בין השניהם או לא, רק היא מוציאה אותך מההבדל שמוציא אותך מהחיסרון.